עושה עכשיו? מה השיגעת? אנחנו מצלמים, אנחנו צריכים כל מיני כיוונים. מה אכפת לך? צריך לעשות משהו, משעמם לי. ניסים כחלון לא מפסיק לעשות. כמעט 50 שנה הוא יוצר פסיפס מצדפים, מאבנים ומבקבוקים שהים הזה פולט. ברוך השם, הקשמנו את החלום. מי חלם בכלל לגור בים? מי שצועד כאן בחוף סידנאלי בהרצליה, לא יכול לפספס את המערה שלו, שהיום היא כבר מערות, המון מערות. כל אחת, יש לומר לזכותו של גאודי הישראלי, היא יצירת אומנות. הרב שלי אמר לי, אתה חי בגן עדן. אמרתי לו, כבוד הרב, הייתי הרבה שנים בגיהנום, החליף אותי מחלקה. השתבח שמו לעד. אי אפשר להתעלם מהעובדה שאחוזת החוף הלא חוקית הזאת שהחל לבנות במו ידיו, על אמת במו ידיו בתחילת שנות ה-70, שוכנת לה בין הרצליה פיתוח לשכונת נוף ים, במקום הכי יקר בארץ. זה לא קרוב לים, זה לא מול הים, זה הים. זה טירה רב מפלסית, רב חדרית. אנחנו מדברים על אזור שפשוט חצוב במצוק קורקר חופי, שהוא האזור הכי רגיש לאורך חוף הים. לרני ואנשיו מהמשרד להגנת הסביבה יש מטרה להעיף את כחלון מכאן ולהרוס את המבנה כולו. אז אני שאל, למה הוא לא? למה הוא לא? למה את לא? למה הוא כן? הוא כן, הוא כבר הרבה שנים פה. הרבה שנים לא נותן לך יותר לשום דבר, אוקיי? לעשות עבירה הרבה שנים לא נותן לך שום גושפנקה חוקית משום דבר. זאת עבירה על החוק, בוטה. קום שיודדו אותך, משפילים אותך, אתה מבין? הפוך על הפוך. הם צריכים להגיד לי, ניסים, תהיה בריא. אני הצאתי פה 50 אנשים שטבעו בים. מה אני עושה פה? אני עובר ציבור לא מוכר. אני הגעתי פה 18 שנה בלי מים. בלי חשמל 14 שנה, הם קראו אותי, הייתי צעיר, הייתי אריה. היום אני כבר 77, הכל כואב. האיש בן 77, 45 שנה הוא פה. ועכשיו אתם נזכרים לפנות אותו? אנחנו נמנעים מלדבר לגופו של אדם, אנחנו נמנעים לגופו של מפגע, לגופו של עניין. תראי מה שיש פה. זה מצב שאי אפשר להשלים איתו, זה פגיעה גסה בסביבה, ואני רוצה להגיד עוד דבר, שיש בו גם סכנה לחיי אדם. אבל ניסים, אתה פלשת אליו. אני לא פלשתי, זה הכל שלהם, אני לא לקחתי כלום, אני לא מכרתי, לא אכלתי, לא גנבתי, לא לקחתי, מה עשיתי? מה לקחתי? באת לגור פה, באת לחיות. אני לא בעיר עוד חמישה כמוני, היה פה ריביירה, מה זה ריביירה? זה פטריות? זה אקזמה? זה עבודה? מי רוצה לעבוד? היום כולם פרזיטים, כולם מנכלים. מה אתה עושה? למה אתה עושה? כמה אתה עושה? מה אתה עושה? תעשה, הוא לא עושה כלום. כולם מנכלים? אני עובד פה, שאני אמות, תגידו, תשמע, היה פה בן אדם חכם, הוא עשה. זה בוא רגע נתחיל מההתחלה. למה אתה בא הנה בכלל? אני לא באתי לנה, אני נורא אוהב את הים. כן. אני גרתי באבן יהודה, גמרתי צבא, רצו לחתם אותי, ברחתי מהבית, באתי להרצליה, הגעתי לפה, באתי חבר שאני רוצה להסתכל, יש פה איזה פינה, אני רוצה, אז באתי, ישבתי פה למעלה, הדלקתי סיגריה, אמרתי וואלה, אני בונה פה בית, אמרתי, מה הייתי בן 29, עזק, מלא ספידים, מלא פנטזיות. היו לו נשים לניסים, יש לו 3 ילדים. פעם נסע לחודש לחופשה בשיקגו ונשאר שם 8 שנים, אבל בסוף חזר אל המערה, אל הים. כאן בנה לו עולם משלו ועדיין לא מנותק, שייך למציאות סביבו. לא פעם אימו עליו הרשויות שיסולק מכאן, זה לא קרה. עכשיו הוא חולה בדלקת פרקים קשה, בקושי רב צועד, אבל לא מפסיק לחפור וליצור. ניסים לא למד הנדסה או אדריכלות, הצורך מבחינתו הוא אבי ההמצאה. עד לפני 3 שנים סבלתי לאללה, היה נורא חם בקיץ, נורא קר בחורף. מה אני עושה? אני שוכב פה שותה קפה, מסתכל פה, אני רואה תרמוס. אמרתי, תרמוס זה הבעיה, זה קור וחום. והבקבוקים זה אנטיביוטיקה. סיפיתי את כל הגג עם בקבוקים, 30 שקים בקבוקים, לא פלסטיק, רק זכוכית. שמתי על זה רשת ועל זה בטון, הבית נהיה כמו תרמוס. איזה סבבה, השתבח שמו לעד. היה פה פיתות בטעס, כל הבית זז ככה. תראי כמה אבנים יש פה, אני יכולה לספור אותם? אבן אחד לא נפלה. הכל פה זה קשור, הכל בקשתות, הכל עם הרבה אהבה. זה לא סולל בונה, בלוקים, מוקים.
אי אפשר לחזק את המבנה הזה כך שהאיש הזה, את ימיו, את שארית ימיו, הוא יוכל להעביר כאן? התפקיד שלנו כמשרד להגנת הסביבה זה לא לדאוג לאדם, אוקיי? התפקיד שלנו זה לדאוג לסביבה, ופה מדובר על הרס הסביבה. לי יש חוות דעת מהנדס של עיריית הרצליה שקובע שזה מבנה מסוכן. הבנייה במתחם של ניסים כחלון פולשת לשטח הציבורי ללא אישור כלשהו. מספר מבנים במתחם לא יציבים, עם קריסות של חלקים. כל הבנייה בוצעה ללא השגחת מהנדס, נחשב כמבנה המהווה סכנה לציבור. מה אתם מדברים שאת? אתם החלטתם עכשיו לעשות עליהם כי אתם צריכים לעשות איזה משהו. הבן אדם נמצא פה כבר 49 שנה, באים מכל העולם לראיין אותו, מכל העולם באים ועושים עליו סרטים ומפעמים ממה שהוא עשה. תבואו, תיכנסו, תבדקו, תראו אם יש משהו מסוכן. יש משהו מסוכן, אפשר לפתור את זה. הבן אדם בשתי ידיו בונה, עוזר פה לאנשים, תומך בהם. עובדה שהעירייה נתנה לו מים, עובדה שהעירייה, לנדו נתן לו חשמל, עובדה שעוזי ברעם היה פה לפני שנים כשהיה שר התיירות ואמר שהוא יהיה חלק מכל המתמר חם של התיירות הזה שעושים פה. תסתכלו מה עשו פה, מה הם עשו פה. כל חורף, כל החול הולך על השביל הזה. בוא נתקדם. כל חורף, כל מה שהם עשו פה ב... אתה לא מגיב למה שהיא אומרת? בוא נתקדם. אמרתי למזכירה של העירייה הרצליה, למהנדס העיר, הסגני שלו, תביאו בגר, תורידו את כל מה שמאיים, תעשו שיפוע הפוך, שימו כמה סלעים, תנו טיפול, הם לא עושים כלום. הם לא עושים כלום, רק כאילו, הכל כאילו. את רואה? זה התוכנית של זה. הצדפה הזאת זה תוכנית. מהנדס יום תגיד, אין עמודים פה? אמרתי, יש פה קבלים. הוא אומר, אין קבלים. אמרתי לו, הצדפה, זה התוכנית שלו, הוא עשה, זה לא ישדר, זה הכל עזק, ברזל. זה יעמוד עוד 100 שנה ולא יתפרק. אידיה! מתי מפנים אותך? לא מפנים אותי, מפנים את עצמם. אני לא מתפנה אפילו רק עם אלונקה יקחו אותי מפה. אני רוצה ככה שיהיה להם מזכרת מה בן אדם יכול לעשות. כשאני באתי לפה קראו לי משוגע. מה משוגע? אני הייתי לוקח מים מהים, אז כל המטומטמים, אתה תגמור את המים, אתה תגמור את המים. מה תראה כמה מים? תקרא לך כמה זה רגע הביתה. מה אני אגמור את המים? אני אשפר פה, זה חוזר. אף פעם הולכים לשם. תמיד חוזרים חזרה מאיפה שבאו. אני לא יכול לשמוע את האנשים האלה. נעשה בו, חפרתי מטר, עוד מטר, עוד מטר. הגעתי למים, השתבח שמו לעד, מים אורגניים, לא מינרליים, מים. אמא שלי על הירחם מטריפולי אומרת, ניסים, בטריפולי היה כאלה מים. וואו! מה רב הוא עשה? בית המקדש נהרג בגלל שנאת חינם. זה שנאת חינם, מקנאים, תראה בן אדם, איפה הוא גר, איפה הוא גר. הוא לא ראה שגרתי פה בהתחלה בלי חשמל, בלי מים, היה קשה, אבל עבדתי כי האמנתי וראיתי איפה אני הולך. הם אומרים שהמבנה הזה מסוכן, הם אומרים שאתה פלשת למקום לא שלך. אז מה הם יתאמרו עכשיו? היו באים לפני 50 שנה, מה הם באים לי עכשיו? מה אני אעשה עכשיו? בגיל כזה, מה הם באים אליי? הם מטומטמים? איפה ההיגיון של הראש? תבוא בשנה, שנתיים, שלוש. לא, תעצור, אני עוצר, אני עובד, אתה רואה, אני עוצר. כנראה זה היה יפה להם, לא עצרו אותי. וואלה, כעולם הזה זה מעבר חצייה. תדעו לך אתה עובר, אם אתה עובר טוב מגיע, אם לא עובר טוב, רוצים אותך בדרך. פשוט. אנחנו לא מוותרים. ברגע שהתחלנו בתהליך כזה, הוא יסתיים אך ורק כאשר המפגע הזה יוסר. המערות, זו מערה עצומה בגודלה, תיאטם, והסכנה לציבור תוסר. אך ירב. הייתי מת שיקברו אותי פה. איזה מערה, איזה קבר. איי, איי, איי.